דן! אוי, אני כבר רואה את החתונה שלנו, רק שנינו, מול השקיעה בגואדלחרה, או מול הזריחה בטובא זנגריה. לא יכול להתאפק. גם אני לא. קופ, קופ, אני חייבת להיות אשתך דחוף. מה את אומרת? שנצא כבר עכשיו? מזל שבאתם. אני וקופו שולחים להתחתן. חבל שאמא לא יכולה לראות אותי עכשיו. רגע, גבי, לפני שאתם מתחתנים, יש מישהו שרוצה להגיד לך משהו. גבי. מה אתה עושה פה? גבי, לקח לי קצת זמן להבין, אבל את האישה של חיי. זה גיא לרר, איזה קטע. תקשיב, אנחנו היינו מקבלים המון פניות לגביך שם, מאיזה מרגלית אחת, בלי הפסקה. אוי לא. אני פשוט לא הייתי מספיק חכם בשביל להבין את זה. אני לא יודע, אולי אני הסתנברתי מהצווי הרחקה, מהטרדות, מהכינים. אני פספסתי את אישה של פעם בחיים, גבי. טוב, אבל כמו שאומרים, הרכבת נסעה. נראה לך שתצליח להיכנס בין האהבה שלי ושל גבי. רק שנייה ותן לו לדבר. כן, גבי, זו תמיד היית את. את תתני לו להרוס את מה שיש בינינו? חד משמעית, כן. סורי, קופוש, רק תעביר פה איזה סמרטוט לפני שאתה הולך. תעשה לי סכמח? סכמח? בשבילך בויויו גם, בואי. איזה חמודים.